שלום צדיקים, השם ישמור אתכם. נזכיר פה כמה שמות של גילי בת תמר, לינו נשמעת גם סימי בת גידה, ואבנר בן נטלי בילה, אפרת מירה, אפרת בת מירה, ושלום בן מזל, פנינה בת חנה, דוד, ישראל בן מזל, בת אל חנה, בת אורלי, ישלם בת אבצם, בת אבצם, צער אבקה בת עדנה איילה, מזל בת רוחמה, עסקה בת יוכבת, מלכה אסתר בת מזל, שמואל בן איראן, אורי בן עיניו, שי סלמן בן אסתר, דניאל בן מלכה אסתר, זוהר בת גילה וגילה בת סימי, עזרא אהרון בן אסתר, טובה ראות בת איילת, אור מאיר בן מירה, יפה בת דינה, מירב בת שמחה, בלה בת ליזה נוזה, אלקנה בן רוחמה, אוראל בן נעמי, מתן בן ענת, בר אברהם בן ג'וליה, שמואל בן מזל. צדיקים, השם ישמור אתכם. דיברנו שבוע שעבר על נושא מאוד מאוד חשוב. לגבי ברוך השם גם היו תגובות מאוד חשובות. אנחנו נמשיך בנושאים האלה כי הם חשובים מאוד, לא לפני שניתן תשומת לב גם לעניינים הקשורים לפרשות השבוע, הזנחנו אותם קצת. להצלחת החיילים גם חשובים. אבל ודאי, כל מה שאנחנו עושים עכשיו זה יהיה לרפואה ולהצלחה ולחזרת החטופים. עם קדושים, בנים של מקום. לא פשוט, לא פשוט. המצב הוא לא פשוט. תודה רב, רב שמעון, תודה רבה נשמה. אנשים נמצאים מחוץ לבתים כבר כמה חודשים, עקורים, עקורים. אין להם את הפינה שלהם, זה לא מובן. והחודשים, ועם כל זה, טרגדיות של חיילים שנופלים, חיילים פצועים, 2,000+ פצועים חיילים, אתם יודעים מה זה פציעות? זה לא פציעות פשוטות, זה פציעות של איברים שמתרסקים. זה מלווה אותם כל החיים. זה חיים אחרים לגמרי כבר. כמה אנחנו צריכים להרגיש את הכאב הזה? כמה אנחנו צריכים להרגיש את המציאות שבה אנחנו נמצאים? ועם כל זה אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו, צדיקים. הקדוש ברוך הוא מבקש לגאול אותנו. אליהו הנביא. אליהו מלאך הברית, אליהו הנביא. איזה אירוע מכונן קראנו בהפטרת השבוע. עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם האלוהים, אם השם מועלים, אז תלכו אחריו. אם הבעל, לכו אחריו. ומה הייתה תשובה? אין תשובה. לא ענו העם אותו דבר. לא דיברו, גמרנו, שקט, נעלם פיהם. עם קדושים, בנים של מקום, כל מה שהקדוש עושה לנו בשמחת תורה, זה להזכיר לנו שהייתה לנו ברית איתו. הייתה לנו ברית עם הקדוש ברוך הוא, אם אנחנו מפרים את הברית אנחנו בבעיה, זה לא משחק. עם קשי עורף פרשת השבוע. פיקוד העורף אומר, אני נותן הנחיות לצלות חיים. פיקוד העורף נותן חיים. בורא עולם נותן חיים, פיקוד העורף נותן הנחיות שאנחנו צריכים לעשות בהם השתדלות. אבל אם הקדוש הוא רוצה לתת חיים, הוא ייתן גם בלי השתדלות, אני לא נגד, צריך לעשות השתדלות. אבל אם הקדוש הוא לא ייתן חיים, גם השתדלות לא תעזור. כי מי שנותן חיים זה בורא עולם. עם קשי עורף, פיקוד העורף. אם פיקוד העורף יגיד לשמור שבת, לא נשמור שבת, כולנו נשמור שבת, כי פיקוד העורף אמר. אנשים הולכים לקנות עכשיו גנרטורים. למה לקנות גנרטורים? כי הצבא הודיע שעוד מעט תהיה הפסקות חשמל של שבועות. אז רוצים לקנות גנרטור, למה? כי זה יציל, ככה יש הפסקת חשמל לגנרטור. נו, וגם כמה זמן גנרטור עובד? שעתיים? שעתיים, נגמר הבנזין, נגמר הגז, גם הוא שובט, נהיה גולם. אז ואי אפשר כבר לקנות אמרו, שאי אפשר כבר, רק לא חודש תזמין אם יביאו לך מחוץ לארץ.
ענני השם ענני וידוע העם הזה כי אתה אדוני אלוהים, אתה סיבות את ליבה מחורנית. כמו לפרעה, שיקשה את ליבו עד שחטף 10 מכות. אנחנו לא רוצים מכות, בורא עולם, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו לא רוצים, אנחנו כבר 2000 שנה בגלות המר והנמהר הזה, רוצים כבר גאולה, רוצים משיח, רוצים אור שבעת הימים. אנחנו יודעים שאתה אוהב אותנו, אנחנו יודעים שאתה מסמן לנו, אתה מאותת לנו. אתה מדליק פרוז'קטור על הפרצוף שלנו כדי שנתעורר. מדבר איתנו, הכל, מה, מדליק פרוז'קטור על הפרצוף שנתעורר. ואנחנו עוד מרגישים שאנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. פיקוד העורף נותן החיות, אנחנו עושים 6 ימים יעשה מלאכה. וביום השביעי, שבת שבתון. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית, ברית, ברית עולם, ברית עולם, שבת. אני חיללתי שבת. אני יודע מה זה. איך אפשר? זה פחד פחדים, זה מפחיד, מפחיד. להדליק גפרור בשבת, אתם מבינים מה המשמעות של זה? לא למדתי, לא לימדו אותי, מה אני יכול לעשות? לנסוע בשבת, לטוס בשבת. היה משבק אחד שהלך עם הרב שח בדרך. עברו בקצה בני ברק, על גבול בני ברק, רמת גן. בני ברק שבת, רמת גן נוסעים מכוניות, בכביש. אמר לו הרב, למה פה נוסעים ופה שקט? הוא אמר, נותן לי תשובה. אמר, זה בני ברק וזה רמת גן. זה התשובה. אומר, לא. אנחנו שומרים את השבת בבני ברק, אז כוח השבת שלנו בשמירה שלנו מגיע עד הכביש פה. אם היינו שומרים יותר חזק, אם היינו משתדלים יותר חזק, זה היה עובר גם את הכביש לרמת גן. אמר לו הרב, באמת? אמר לו, מה קורה ביום הכיפורים? יום הכיפורים אף אחד לא נוסע. אולי לאחיס 1, 2, 3, אבל כל יום הכיפורים הכבישים ריקים, הכל. למה? כי אנחנו מתייחסים ליום הכיפורים כיום, איזה יום זה? יום מחילה או כפרה, יום בחרדת קודש. אז זה משפיע על כולם. אם היינו מתייחסים לשבת בהתאם, זה משפיע על כולם. עשו מסיבה. ביום השבת ניסה ניסים כל מי ששמר את השבת שם, כל מי שירער ערעור של שמירת שבת. מפחיד. ושמרו את השבת, ושמרתם את השבת. אחים יקרים, עם קדושים, שמירת שבת, שמרתם את השבת. אות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כן. אומרת הגמרא שאלמלא עם ישראל שמרו שבת אחת ראשונה, לא הייתה אומה ולא הייתה לשון ששולטת בעם ישראל. לא הייתה אומה ולא הייתה לשון ששולטת בעם ישראל. שבת ראשונה היינו שומרים. מה עשו בשבת הראשונה? ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט. יצאו ללקוט. כן? כן? יצאו ללקוט שבת ראשונה. אחים יקרים, איזו עבירה זה ללקוט מאמן? יש מי שאומר שזה מקושש, יש מי שאומר שזה מאמר, מוצאים מרשות לרשות, לא, לא, אין אף כמינה. חילולו שבת. חילולו שבת. עם ישראל שומרים את סליחה את השבת, אם היו שומרים שבת לא הייתה שום אומה ולשון יכולים לשלוט בעם ישראל. מיד לאחר מכן מה כתוב? יבוא עמלק. עמלק בא מהר סיר 400 פרסה, 1200 קילומטר, איש קומנדו לקרר את האמבטיה. למה? ברפידים שרפו ידיהם מעבודת השם. התורה בפירוש אומרת שכתוב בתורה ולא מצאו, יצאו לקושש
יצאו ללקט ולא מצאו. אז אם לא מצאו, אז הם לא חיללו את השבת. אז הגמרא אומרת שאלמלא שמרו שבת ראשונה, ישראל נשמה, לא הייתה אומה ולשון שולטים בעם ישראל. לא מצאו, לא מצאו, משמע לא חיללו שבת. לא, לא מצאו. רצו. יפה צדיק שימו, השם ישמור אותך, אף יעדק נשמה. זו בדיוק הנקודה. אנחנו בליל הסדר צריכים לאכול מצה שמורה, נכון? מצווה, לאכול מצה שמורה. מה זה מצה שמורה? מצה שמורה שהחיטים שמורים שלא נגעו בהם מים, לא נפלו עליהם מים. ממתי? מובחר בשעת צירה. מי שלא יכול, לפחות בשעת תחינה. מאז שנתחנו החיטים, שישמור, שלא יפלו מים. קצת מים, מחביץ, נגמר. מצה שמורה. ביאור הלכה מביא בסימן תף נון גימל. עיירה אחת, ביקשו חיטים לפסח, בשעת תחינה. אין מי שיביא את זה. אבל יש רכבת שנוסעת באזור, תעצור בתחנה שם. וכל הרכבת כולם גויים. כל הרכבת כולם גויים. האם מותר לשלוח את החיטים האלה עם רכבת שכולה גויים? אגם שאין חשש שהגויים יחליפו את הסקים, את הקמח, יחטטו. אין חשש שיפלו מים, הקרון מקורה. לא ירדו גשמים. מותר או אסור? מבחינה הלכתית. בלי משגיח. בלי משגיח, בלי שיהיה יהודי שילווה את החיטים. כל הכבוד צדיקים. שיה. אומר הבאר, ביאור הלכה אומר, זה לא שמירה בעדיה, זה לא שמירה לעדיה. לכן אסור לשלוח את החיטים האלה עם הגויים. צריך ישראל שישמור על החיטים האלה. כתוב, ושמרתם את המצות. ושמרתם את המצות. משמע המצות האלה צריכות להיות שמורות. החיטים האלה צריכים להיות שמורים. אני לא יכול לסמוך על גוי. אני צריך ישראל. זה מה שאמר הצדיק שלי. הם אמנם יצאו, לא מצאו, אבל הם רצו לחפש, רצו לקושש, רצו למצוא. אז שמירת השבת, השמירה של השבת נפגמה. את השבת צריך לשמור, שמרתם את השבת. לכן עצם זה שחשבו על זה כבר, אז אומות יכולים לשלוט בעם ישראל, ולשון יכולה לשלוט בעם ישראל, וביידן שולט בעם ישראל, ופוטין שולט בעם ישראל, והחמאס שולט בעם ישראל, וקטר שולט, שולטים בעם ישראל, והמצרים, והשמאלנים, והערב רב, ומי לא שולטים בעם ישראל? למה? כי לא שומרים על השבת. ואנחנו עוד לא מבינים ולא קולטים צדיקים, הקדוש ברוך הוא עם פרוג'קטור, שם לנו לפרצוף פרוג'קטור, תתעוררו עם ישראל. אני רוצה לגאול אתכם, אני רוצה לתת לכם חמדת ימים. אתה קראת, אני רוצה לתת לכם הכל, הכל אני אתן לכם. תסמכו עליי, אני אתן לכם הכל. והייבתי את אויביך וצררתי את צורריך, וברכתי את ממך ואת לחמך. ברוך אתה ברואיך, ברוך אתה בצאתך, אני אתן לך בורא עולם, הכל אני אתן לך. תראו לי שאתם משקמים את הברית שלי איתכם. אני הולך לגאול אתכם עוד מעט. אם לא יהיה אחישנה, יהיה בעיטה. ובעיטה זה עם בעיטת 11 מטר, זה לא משחק. אני הולך לגאול בשביל האבות. למעני, אומר בורא עולם. עם ישראל, בנים של מקום, בואו נתעורר צדיקים. אני זוכר שהלכתי פעם ראשונה להורים שלי לשבת. חזרתי בתשובה. לא ראו אותי בטלוויזיה כבר איזה חצי שנה כמעט. לאן נעלמת? לא עם ראש הממשלה, לא עם שר הביטחון, לא עם נשיא המדינה. נעלם. טוב, יודעים שלפעמים נוסע לנסיעות חשאיות. דן, אתה מכיר נשמה, אבא שלך היה מפקד היחידה שלי. טוביה וייסלום, נבנה. השם ישמור אותו. לא רואים אותי בטלוויזיה. נעלם. נעלם. מה? רואים אותי במוסף, השם ישמור אותך רב שמעון. כן, אנשים רואים, אני לא ידעתי עד כמה, זה לא יאמן. הנה, כאשר אליי יהודי אמר לי,
אמר לי, תדע לך רב, אתה לפני 30-25 שנה היית אצלנו בקריאת ים, יש לי עוד את הפליירים שהייתי, שהדבקתי מודעות שאתה מגיע. מתי הרב בא אלינו? השם ישמע אותך. אני מנסיעה, אין לי אומן פה. הקבענו שבזאת השם שבוע הבא, ביום שלישי, אני אבוא לקריאת ים. אז בקריאת ים, שתדעו, כי לא בטוח ששבוע הבא אנחנו נעשה שיעור בלי נדר, אני מקווה שכן. אני יודע לרב שמעון, אבל אני על פניו עוד לא יודע. אז אם יש שיעור או לא יש שיעור, אז ביום שלישי, בעזרת השם, לאנשי קריאת ים וכדומה, בית כנסת ברחוב הרמב״ם, בית כנסת של הארי הקדוש, על שם הארי הקדוש, בית אחדות ישראל ברחוב רמב״ם, ביום ג', סליחה. כן. לא, אז יום ראשון אני לא, כנראה שאני לא יוכל, בלי שום קשר לזה. אבל אני אתקן אותך, אני מקווה שכן אני אגיע. בקריאת ים, בית באדר בית, למניין ים זה 12 לשלישי. בחיפה, קריאת ים, ליד חיפה, בקריות, רחוב רמב״ם, כן, בשמה 8 בערב. משה לויטה, הוא מארגן את זה, היהודי הכערה, במשה לויטה. אמרתי שאני אזכיר את זה. לקרוא את הים שם. לקרוא את הים. אז אני, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. איזה טעם. זה משבת התמצית או ש... כן, זה לא יכול להיות טעם של יום חול, זה לא, אין דבר כזה. בשבת יש טעם אחר, גם לשתייה וגם למאכלים, הכל, הכל אחרת. שאלתי את הרב שמלווה אותי, אמרתי, מה עושים? אני הולך להורים שלי, אני התקשרתי, אמרתי להם שאני עזבתי את השבק, אמא שלי בכתה בטלפון. אמר לי, איפה אתה? אמר לי, חזרתי בתשובה. אמר לי, תבוא מיד הביתה. אני הייתי אז עוד רווק, עוד לא נשוי. יושב בגג של הישיבה, יש שם, על הגג שמו כמה קרוונים, חדר כזה קטן עם כמה אנשים שהשתתפתי איתם, והייתי שם, לומד תורה, דברים מינימליים. היא אמרה לי, בוא הביתה. אני רוצה לראות אותך. הלכתי לרב, ראש הישיבה, אמרתי, מה עושים? אמרתי, תלך הביתה. איך אני אלך הביתה? אתה יודע מה יש שם? אומר דבר כזה, זה הורים שלך. תלך לשבת, אמרתי, וואי. מלא, ביום חול אני בא כמה דקות ובורח, שבת, אתה, לא תברח, אתה צריך להיות שבת. אומר, תלך לשבת. קניתי חלות בירושלים, בקבוק יין, למרות שיש בבית, אבל... ובאתי לשבת. כיפה, ציציות, דפקתי בדלת, אמא שלי ראתה אותי, התחילה לבכות. אחרה לאבא שלי, אמרת, בוא תראה מה הם עשו לו. בוא תראה מה הם עשו לו. זה היה שומר ראש, ראש הממשלה, ככה? דרכי של שמחה זה היה. אה? אשריך הצדיק, אשריך. אמרתי לה, אמא, אל תבכי, אמא, אל תבכי. באמת, אל תבכי, אמא, לא, באמת, הכל בסדר, תשמחי. יש לך בן שחזר בתשובה, זה הזכויות שלך, של אבא. לאט לאט תלמדו שאני רק עושה לכם נחת. בורא עולם, מחייב אותי, זה לא משחק. לא לימדתם אותי, עכשיו אולי אני אלמד אתכם ושיב לבבות לבנים ולבנים על אבותם, לאט לאט. אבל לפני כן, כל הדרך מירושלים לחיפה, לקריות, קריית אתא, אני בוחר לקדוש ברוך הוא שיכניס בליבי ובפי מה להגיד להם שלא ייפגעו. איך אני יכול לדבר איתם? לך תסביר להם, עזב את השם, אבא שלו, מה תתפרנס? ממה תתפרנס עכשיו? הקדוש ברוך הוא יפרנס אותי. לא הבינו את זה, מה זה הקדוש ברוך הוא יפרנס? עוד אמרתי לו, לקחו לי את הפנסיה, בכלל כמעט גמרתי אותו, מסכן. הגיע ערב שבת, ככה לפני כניסת שבת, אני אומר להם, אני צריך לבית הכנסת. אמא, את רוצה להדליק איתי נרות? הסתכלה עליי ככה, אמרה, נרות? אמרתי, כן. בואי נדליק נרות. עכשיו אפשר להדליק נרות קצת לפני... גרו בשכונה, ללכת לבית כנסת, זה שכונת וילות, ללכת בית כנסת, צריך חצי שעה הליכה לכל כיוון. כולם בונים להם וילות, בית כנסת לא בנו. אז אתה צריך ללכת לשכונות היותר פשוטות, שם, שם יש בית כנסת. אמרה לי, בסדר.
אמרת, תביא מפה, שמתי על השולחן, שמתי את החלות שהבאתי מהתיק, שמתי בקבוק יין, והלכתי, הדליקה נרות, בירכתי איתה יחד, ככה, היא מברכת, ואני אומר לה מה לברך, לא יודע מה עשו אחר כך. אני הלכתי בית כנסת. ובדרך שאני חוזר בית הכנסת, אני מתחיל לשיר, שלום עליכם, מלאכי השערת, מלאכי עליון, מלך מלכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. הרב הקודם הזכיר את המלאכים, מלאכי השרת. שלום עליכם מלאכי השרת, זה השורה הראשונה, אחר כך זה בואכם לשלום מלאכי השלום, בחו לי שלום. אבל למה מלאכי השרת? שרת שעושים רצונו תמיד, זה הראשי תיבות, מלאכי השרת. ואני אשאר בדרך, בדרך הרב שמעון, אני נשאר בדרך, שלום עליכם מלאכי השרת, בואכם לשלום, ברכו לי שלום. ואני אומר, ברור עולם, ממש ככה, ליוו אותי, אני אומר, רק שלא הוציא מילה שנפגע בהם, אני לא יודע, אני אכנס, יהיה טלוויזיה, אתם בטלוויזיה, יהיה, לא יודע מה היה. וחבר'ה, אתם צריכים להבין על מה אני מדבר, אני דמעות יש לי בעיניים עכשיו. דמעות יש לי בעיניים, עם ישראל, תשמרו שבת, תשמרו שבת, תתאמו, תאמו, וראו כי טוב השם. הולך לגאול אותנו בורא עולם, זה לא משחק, אנחנו הולכים לקבל נצח נצחים עוד מעט. כל מי שהלך עם הקדוש ברוך הוא, כל מי שפעל עם אל יבוא ויטול שכרו, או אל הבריות מעלבונה של תורה, שכל מי שאינו עוסק בתורה נקרא נזוף. שבק הייתי, שבק. עם ישראל, קיבלנו שבת, מקור הברכה. אני אתן לבן אדם הפרסק, אני אגיד לו, לפני שאתה תואם אותו, תתאר לי את הטעם שלו. איך הוא יכול לתאר? אני אתן לו תפוז, אני אגיד לי חמוץ, אני אגיד לו גם לימון חמוץ. אני אתן לו בננה, אגיד לי מתוקה, אני אגיד לו גם דבש מתוק, תתאר לי, אי אפשר, תאמו. עד שלא טעמת, לא תדע. טעם את השבת. עם קדושים, גוי ששומר שבת חייב מיתה, כי אין לו את המהות הזו. ואנחנו קיבלנו שבת, ואנחנו בידינו חד שנים רומסים אותה. אלמלא שמרו ישראל שבת ראשונה, אין שום אומה ולשון שלוטים בהם. פגם היה בשמירה. אני הולך בדרך חצי שעה מבית הכנסת הביתה, ואני נכנס, הנרות ממשיכים לדלוק. הנרות ממשיכות לדלוק. נרות. ברוך השם, לא הייתה בטלוויזיה דלוקה. הם חיכו לי. הם חיכו לי. ניצלתי את ההזדמנות. נתתי נשיקה לאמא שלי ביד, אבא שלי ביד, ואמרתי לו, אבא, בוא נעשה קידוש. אני הייתי בטוח שיגיד לי, תעשה את הקידוש. אמר לי, טוב. מיד. אבל מיד. אני התלבטתי אם לשיר את, עוד פעם מלאכי, שלום עליכם מלאכי השרת, עוד פעם, חששתי שיהיה, אז התחלנו קידוש, כי אני כבר שרתי בדרך. אז מזקתי את הקידוש, אמרתי לו, אבא, שמתי את היד שלי הראש שלו, אם יש לי ראתה ככה, אז מיד הביאה איזה, פתחה מגיריה, הביאה איזה כיפה כזו, מאוד מצ'וקמקת כזו, שמנו על הראש, לקח את הכיפה שלי, שמתי הראש שלו, את הכיפה המצ'וקמקת, שמתי הראש שלי, אמרתי לו, אבא, בוא נתחיל. הנה, יש פה סידור. חולו שמיים. יום השישי. והוא מברך, ואני מוריד דמעות. אני מוריד דמעות. היא אומרת לי, אמא שלי, באמצע הקידוש, למה אתה בוכה? אמרתי, אמא, את יודעת מה זה שבת? אבא עושה קידוש עכשיו שבת. איזה גיל כבודו היה? 28. כוח מעשה וגיל אמור לתת להם נחלת גויים. לא, עדיין. אחרי הקידוש, אנחנו שותים, אני אומר לו, אבא, תברך אותי. אני לוקח לו את הידיים, הוא פשוט מתבלבל, אני לוקח לו את הידיים, שם על הראש שלי ואומר לו, אבא, תברך אותי.
זה מדהים מה, הוא בירך אותי. אני לא האמנתי. ייתן לך אלוקים מטל השמיים, משמני הארץ, ורוב דגן ותירוש, יעבדו חמים, ישתח... ידע את זה? ידע את זה בעל פה, בעל פה! ואני כולי רועד, הוא אומר, למה אתה רועד? אמרתי לו, אבא, מאיפה הברכה הזו? אבא, מאיפה אתה יודע את הברכה הזו? למה זאת אומרת? ככה, ככה אבא שלי ברך אותי. ומן הסתם ככה סבא של אבא שלי בירך את אבא של, את סבא שלי, את אבא של אבא שלי. ומן הסתם סבא של סבא של סבא עד יצחק את יעקב אבינו. ייתן לך אלוהים מטל השמיים. זה עם ישראל, עם קדושים, זה עם ישראל, בנים של מקום, זה עם ישראל. זה לא ייעלם לנו, לא נוכל להתכחש לזה, זה שלנו. תבינו, הולכים לנצח נצחים, הולכים לגאולה, הולכים לאור, הולכים למשיח, הולכים לבית המקדש, מי לא רוצה להינצל? מי לא רוצה לראות את האור הגדול הזה עוד מעט? מי שיעלם, יעלם לדיראון עולם, אין יותר גלגולים ותיקונים, זה לא יעזור. תתעוררו הקדושים, העולם הולך להזדעזע עוד מעט. כבר אנחנו מבינים שמשהו לא תקין פה, כבר אנחנו מבינים, לא יכול להיות 4 חודשים אנשים לא בבתים שלהם מסתובבים לאנה וקראנה ואנה ולא יודעים מתי בכלל יחזרו. נמוטט, נקריס, נהרוס, את מי? 1.5 מיליארד מוסלמים בעולם, והולך להיות עולם מתוקן עוד מעט, שכל השקר הזה ייעלם. יהודי אחד נכנס לבית הכנסת, אמר לבורא עולם, אני צריך, בורא עולם, תשלח לי כרטיס פייס. אני חייב, אני צריך. אתה יודע, בורא עולם, בוא נעשה שותפות, מחצית, חצי, חצי. אני זוכה בכרטיס פייס, חצי אני, חצי אתה. אתה מקבל חצי. קנה כרטיס, זכה או לא זכה? לא זכה. כן, אמר, אני אלך עכשיו לכנסייה. הלך לכנסייה, עמד ליד הפגר שם, אמר לו, אני אקנה פייס חצי חצי, אני נותן לך, כן? קנה פייס, זכה או לא זכה? זכה. אמר, השם הוא אלוקים. הוא אומר, למה? אומר, בורא עולם יודע שאני עבדתי עליו. ידע בורא עולם שאני לא אתן לו. זה טמבל, מי עד ימין לי? אז זה ככה. הפוך על הפוך. בורא עולם רוצה לתת לך, הוא לא ייתן לך, אין לו בעיה לתת לך, הכל שלו, הכל שלו. אם לא נתן לך, כנראה שעוד לא הגיע. זהו, הכל שקר, כל הדבר הזה, כל הפגר הזה, הכל שקר, עוד מעט הכל יעוף, ייעלם. יש דת אחת, ממינו יש דת למו. זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו בחורב על כל ישראל חוקים ומשפטים. איזה מנהיג זה! אני החזקתי לשם ממשלה ביד, לא רוצה לזלזל באף אחד חס ושלום. אין לי עניין, אין לי עניין לזלזל, עם ישראל כולם ראויים, קדושים, תחזרו בתשובה. יש לנו מנהיג שמוכן שהקדוש ברוך הוא ימחוק אותו מהספר שלו, מעולם הנצח, כדי שימחל לעם ישראל בשבילו. מכן הנה מספרך אשר כתבת, אומר משה רבנו. הזוהר הקדוש אומר יביא את נשמתו של משה רבנו ודוד המלך ביחד ויעבר אותם במשיח צדקנו. תראי איזה מנהיג יהיה לנו. בקרוב. ממש בקרוב בעזרת השם צדיקים. ומה הם עסוקים ומה הם עסוקים? רצים לביידן. מה לא ידענו שזה יקרה, שזה יתהפך עלינו? אמרנו את זה בשיחות הראשונות שזה התחיל, שראינו את החיבוק, את הנפילה הכתפיים ביום הראשון שהוא הגיע. מה זה? יש לנו אבא בשמיים, בואו נחזור אליו. שבקניק הייתי, שבקניק. היום אני שבתניק, ברור שם. עם קדושים. בפרנקפור גר רוטשילד. רוטשילד גר בפרנקפור, עשיר גדול הוא היה. כן? היה גר בפרנקפור, רוטשילד. הוא היה עשיר גדול.
היה לו ארמון שם, אני הייתי בפרנקפורט. לא בארמון של רוטשילד, אלא הייתי שם. שלושה חודשים הייתי בפרנקפורט. בגרמניה, פרנקפורט זה גרמניה, כן. כן. שם הבנתי מה זה פירות של ארץ ישראל. היום הודיעו החקלאים, לא היום, הודיעו לפני חודש, שמעתי שהחקלאים בצפון, שאנחנו נשכח מהפירות של הקיץ, נשכח, אין פירות. למה? כי הצבא לא נותן להם להתקרב לגדר, לגבולות, לטפל במטעים, לרסס, את זה אין, שכחו מפירות. מלכיה וכדומה, כל השטולה וכל ה... אין, שכחו. גם עכשיו שמן זית עולה, מה שעלה 12 שקל בקבוק, עולה עכשיו 50 שקל בקבוק. שמן זית, אמרו כל פרי, לא יודע, אין זיתים, אין זיתים בעצים. ספרד הודיעה שהיא לא יכולה יותר לספק. אבל עצים נראים בזול עכשיו. מה? עצים נראים בזול. כן, שאני אשמור אותך צדיק. כתוב שהגפן מצוי והיין ביוקר. לא ברור, אם הגפן מצוי, למה שהיין יהיה ביוקר? ממה עושים יין? עושים מגפן, עושים מגפנים. אז צריך להיות גם כן בזול. לא, מרוב שיהיה בעולם עוד מעט פחד נורא, אנשים מבקשו להשתקר, כי זה שיקרון מפיג פחד. יש 10 קשים, כן, 10 דברים קשים בעולם. הר קשה, ברזל חותך אותו. ברזל קשה, אש ממיס אותו. אש קשה, מים, מחבים אותם. מים קשים, אבים נושאים אותם. אבים נושאים, רוח מפזר אותם. רוח קשה, גוף אדם, אתה יכול לראות רוח מעיפה המכוניות, אבל בן אדם היא לא תעיף, יש לו צלם. אדם, פחד. פחד, פחד, שיקרון. אם אדם שוקר או שיקור, רואה הכל מישור, תראה אותו ברחוב, מסתובב במכוניות, לא מבין שום דבר. ומה מפיק שיקרון? שינה. שינה. אנשים נברח מהמציאות. אז מצב שיהיה מצב לא פשוט בעולם, אנשים יצאו לשתות. אז היין יהיה יקר. אנחנו שותים בשביל קידוש, בשביל הבדלה, זה מה שאנחנו קידיש. פורים, חווי נתלבסומה, צבא. גוי ששותה, תברכו ממנו, זה פחד פחדים, סכן זה פשוט. ומי יודע מה יכול לעשות לך? זה ההבדל. מפחיד. אין, אין, נכון, נכון, או, יכול, אתה גם מעלה נקודה נפלאה, כן, כן, נקודה נפלאה מאוד. אנשים הם מסתובבים, אז כבר אין צימרים, אין זה, אז פחות מסתובבים. כופה עלינו בורא עולם, ואנחנו עוד לא מספיק מבינים. עם קשי עורף, פרשת השבוע, משה רבנו עולה 40 יום, 40 לילה, לא אוכל או שותה, מוריד לוחות כתובות באצבע אלוקים, ואנשים חוגגים. חינגות, לא עם ישראל, לא כתוב עם ישראל, ערב רב שאלת. כן, לך, עם אשר אלת אמר, כי שיחת אבך שאלת אמר את מצרים. משה רבן ינסה לתקן אותם, לא הצליח. וזה הצרות הצרות שעושים לנו עד היום. 10 הניסיונות נסענו, ניסו הקדוש ברוך הוא במדבר, זה כל זה ניסו ערב רב. והם לא עוזבים אותנו, הרי הקדוש אומר, לא יעזבו אותנו עד ימות משיח. מפחיד. אז זה רק, אתה, רק הקדוש הוא יכול לטפל בהם. מי יכול לטפל בהם? רק הקדוש הוא. וזה מקרר אנשים שיש להם נשמה יהודית, שרוצים להתקרב, שרוצים להתחזק, זה מקרר אותם. אדם מושפע מהסביבה שלו. אדם רואה אחד נוסע מרצדס בשבת, והוא בקושי יש לו מה לאכול, הוא אומר, זה תורה וזה שכרה. חכה, סבלנות. סבלנות, בודקים אותך, מנסים אותך. לאלה שלא עושים רצונו ככה, לאלה שעושים רצונו כל שכן, חכה. ייתן לך אלוהים מצד השמיים, מאיפה אבא? הוא אומר, זה מאבא שלי. הוא בא לארץ פה, והשכלה, גמרו אותם. אז רוטשילד היה ארמון בפרנקפורט, ארמון. הגיע אליו
רבי אריה מרדכי מפוריסוב. הוא היה בדרך לארץ ישראל. צדיק, בן תורה, בן עלייה, משהו מיוחד בינו. התארך אצלו שבת. ברור שצדיק הזה מתארך אצל רוטשילד, זה שבת, שולחן של מלכים, סעודות כיד המלך, שירים, תשבחות, הכל מפואר, גם דברי תורה, גם עונג שבת, מה טוב מזה? בצאת השבת, הוא משוחח עם האורח, ניגש אחד המשרתים, הביא לו טס, עם איזה עשרות מכתבים שהגיעו בשבת. הוא רוטשילד, יש לו עסקים, חובקי עולם, גם עם גויים. אז הם גם, הם לא שומרים שבת, הם שולחים. הגיע הדואר גם בשבת, דואר של גויים, עובד בשבת. הוא אומר לאורח, רבי ירון, שנייה אחת, הוא מסתכל, רואה שלושה מברקים שבלטו מאוד, הוא הסתכל עליהם, ראה את השעות שהגיעו, אחד הגיע בבוקר, אחד בצהריים, אחד אחר הצהריים, סידרו אותם לפי הסדר של ההגעה שלהם, ופתח אותם. מאיפה המברקים? הם ממשלת רוסיה. ממשלת רוסיה, שלושה מברקים. הוא מתחיל לקרוא את המברק הראשון, ועלתה לו הבעת פנים של הפתעה גמורה. האורח עומד, הפתעה. האורח עומד ומסתכל ורואה את המבט שלו כולו מופתע. במברק השני כבר, המבט היה מבט של פליאה ותדהמה. מישהו יכול להבחין בהבעת פנים הזו? כן. במברק השלישי כבר קרנו פניו. חיוך על הפנים שלו. אמר למארח שלו, לאורח שלו, החשוב, הרב החשוב שהיה אצלו, רבי אריה מרדכי מפוריסוב, בקש סליחה. אמר, אין בעיה. אמר, תקשיב, אני בניתי מפעל לייצור קיבלי ברזל לפלדה. עלה לי און תעופות. הייתי בטוח שאני הולך להגדיל את העושר שלי כהנה וכהנה, כי היה ביקוש לזה. אבל במידה אחרת, באותו זמן, אני לא ידעתי, גוי בנה מפעל כזה, ומחר את התוצרת שלו בחצי ממה שאני הצעתי. מחר, את התוצרת שלו. קיבלי פלדה, קבלים. אני לא רציתי למכור במחיר הזה, כי הייתי מפסיד, אז בניתי מחסנים והכנסתי את כל הסחורה שהמפעלים ייצרו לתוך המחסנים, והפסקתי את פס הייצור של המפעל, כי זה לא רווחי. הנה, אני רואה עכשיו במכתבים, במברקים, שממשלת רוסיה רוצה את כל הסחורה שיש לי. הם בונים פס רכבת, והם צריכים טלגרף במהלך הפס, אז צריך קיבלי פלדה, כלדי זה, במקביל, הם רוצים את כל הקבלים שזה. עכשיו תראה מה קורה. אני שומר שבת. אני לא מחלל שבת. כך הוא אמר, בשבת אינני נוגע בעסקים שלי. הכל יכול לקרות למוצא שבת. עכשיו, הגויים האלה לא מבינים עניין. גוי, ראש של גוי. שלחו מברק בבוקר, והציעו לו את כל הסחורה במחיר מסוים. נמוך. אני לא ראיתי המברק בכלל. אז הם חשבו, שאני לא רוצה לעשות את המסק. עכשיו הם לחוצים, בצהריים הגיע מברק שהכפיל את מה שהם הציעו. זה כבר רווח, אבל אני גם לא עונה. אחר הצהריים הם... לא רק שלשו, פי ארבע מהמחיר הראשון, זה לא רק רווח. אני מרוויח, משקם את המפעל, ממשיך לייצר, ויש לי רווח גדול מכל זה. עכשיו אני כותב למצוא שבת שאני מוכן. אתה מבין איך השבת שומרת עליי? איך השבת שומרת על עם ישראל? כי היא מקור הברכה. הנה השבת מטבעה עם שומריה. גם מבחינה העסקית, גם מבחינה רוחנית. העצום הזה שהציע ממשלת רוסיה, אוכל לשקם את כל העסק שנכשל. לחסות ההפסדים וישאר ברווח נאה. זה רוטשילד. גם אמר, לקבל קצת כסף. כן, בדיוק. נתן לו, יפה מאוד, אתה אומר ככה, לא רשום בסיפור. אבל מה אכפת לנו? רוטשילד נדיב היה. יאי, הוציא, נכרה, הלך לכספת, הוציא מהטפה יפה מלאה, נתן לרב, אמר לו, זה לדרך שלך, לכבוד שבת קודש. למה לא? אנחנו נסיים פה, צדיקים. השם ישמור אתכם. השם יתן לכם בריאות. לא נגענו בימות משיח, על מה זה אווירת ימות משיח, ומה המשמעות שלה,
בשיעור הבא יהיה לנו זמן בעזרת השם, דיברנו על שבת, זה לא פחות חשוב. הבאנו קצת מהפן האישי שלי, ואם הורדנו דמעות לכבוד השם יתברך, שכל כך אוהב אותנו, וכל כך אוהב את עם ישראל, אז זהו, אז זה חשוב. אחים יקרים, מדרש רות, זוהר, רות, מחלון וכחלון. מחלון, משם באה רות. למה רות? שיצא ממנה דוד המלך שריבה את הקדוש ברוך הוא משורות נשבחות. אבל זו רות, הצדיקה, היא נדבקה בעם ישראל. היא באה ממחלון, שמחל לו הקדוש ברוך הוא. כי אלימלך היה אדם גדול. היה כחלון, שהקדוש ברוך הוא, מה זה כחלון? משון קילה אותו. ומי הייתה אשתו? עורפה. היא הפנתה את העורף לנעמי, ויצא משם גוליית. אסור להפנות עורף לבורא עולם. עם כשעורף, זה נאמר על הערב רב, לא על עם ישראל. עם ישראל, בואו נחזור בתשובה. בואו, יאללה, מהר. יש סיפור כל כך יפה של הבעל שם טוב על שבת, נספר אותו שבוע הבא, בלי נדר אם יהיה שיעור, ואם לא, אז אחר כך. השם ישמור אתכם. כי אשמר השבת, אל ישמרני, אותי לעולמד, בנו ובני. רבי חניה. רבי חניה שימון צדיק, בוא כך, מאמי. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמר הבא, בעלמא דברך אותי וימליך מלכותי, ויצמח וגנה ויקרא משיחי, חי אכול וביום אכול, חי עד אכול בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש אמר הבא וגורך לעולם לעולמי ומיה, יתברך וישתברך ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתאדר ויתעלה ויתעלל, שמד קודשה וריחוך נעלה מכל ביחתה, שירתה תשבחתה, נחמתה עד המעל בעלמה, ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון, דאסקין באורייתא קדישתא דיברתא דין ודין לכל אתר ואתר, יעלה נעולון ולכל מבחינה חסדה מן קדם הרי שמיה והרב אמרו אמן. יש אמר הבא מבורך לעולם ללמר ולמיה, יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתאדר ויתעלה ויתעלל, שמת בקודשה ויכול. יש אל אמר הבא מי שמיה, חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ופועה וגולה וזכה ופרה ובר והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומם וברחמם, יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. הלכו לעזאזל כל שונאי ישראל בכל מקום שהם. סליחה על הטעויות, השם מוכר על כל. אמן.